איזו מדינה יפה יש לנו. יש במדינה 278 קיבוצים שונים. זה הקיבוץ שלי, קיבוץ מעגן, המקום שבו אפשר לראות את השקיעות הכי יפות בארץ. היום כמעט בכל קיבוץ עובדים תאילנדים. הם חרוצים, הם יעילים, הם לא מתלוננים. בקיצור, הם לא אנחנו. אלו מגורי התאילנדים, ממש כמה מטרים ליד הדירה שלי. הגבר הנאה שלפניכם הוא לק. כפי שניחשתם הוא תאילנדי, ובשלוש שנים האחרונות הוא מתגורר ועובד במעגן. זו המכללה בה אני לומדת תקשורת עם נועה חברה שלי. נועה פנתה למסלול עיתונאות, ואני לקולנוע. בכוחות משולבים ועם סקרנות סטודנטיאלית, נצא למסע מרתק להכיר את לק. מה אני יודעת על התאילנדים? שעובדים בחקלאות, במטעים, בבננות. הם עובדים זרים, נכון? כמעט כלום. רק היום נודע לי שאוכלים כלבים. הולכים לזונות בטבריה. אני לא מכירה אותם בפנים מבחינתי, כולם נראים לי אותו דבר. יש כאלה שאפילו מתלוצצים איתם. שותים המון בירות. נראה לי שנזוז, ונראה לי תפתחי לי את החלון. אנחנו זוזות? כן, די, נכון? אוקיי, ready. השעה 6 בבוקר, אנחנו ברכב של נועה נוסעות בעקבות התאילנדים בדרך למטעי המנגו. שמים פה? שיעמידו ישר. יעמידו את העץ ישר. שמים ככה. זה האבן. אבנים זה עברו. אל תכניס את האבנים. בסדר? אני חושב שהרבה חקלאים כבר מעשו בעובדי קבלן למיניהם. והיה יותר חשוב לקבל עובדים שהם עובדים קבועים, אפילו אם זה רק ל5 שנים, שניתן ללמד אותם ובעצם לעבוד איתם. כמובן שההפתעה הייתה הפתעה לטובה. אלה חבר'ה שקודם כל יודעים חקלאות טוב. בעבודה הם מכונות יותר טובים מאיתנו, זה בטוח. למה? הם עובדים מאוד יסודי. אתם לא עובדים יסודי? אנחנו יסודי, אבל זה נופל על הזמן. זאת אומרת, הם עושים את זה יסודי ומהיר, ואם אנחנו נכנסים לעבודה יסודית, אז בדרך כלל הרבה יותר איטי. אז לק, מה אנחנו יודעים על לק? אני חושבת שזה לס הזה, לס, איך קוראים לו? זה אחד הוותיקים, שנים פה. לק. קוראים לו, איך קוראים לו? וואי, שכחתי את השם. אחד מהם משחק כדורגל. השאר, לק. לא יכולה להגיד לך שאני יודעת מי מהם, אבל אחד מהם הוא לק. אז הדבר הראשון שגילינו הוא שלק שחקן כדורגל מוכשר בנבחרת מעגן בליגה האזורית. לק, ילד חמוד, איך שהוא הגיע, הוא התחבר פה מאוד מאוד מהר עם החבר'ה הצעירים שמשחקים פה כדורגל, ובעקבות זה גם הוא הכניס אותם לתרבות שלהם. בעצם ההיכרות שלי עם לק נוצרה בזה שראיתי את התאילנדים משחקים. יש פה איזה מגרש ממול בכדורסל שהם משחקים כדורגל רשת, כדורגל תאילנדי זה נקרא. וראיתי אותם גם משחקים פה על הזה, ועיניי קלטו מיד את לק. לחצתי לו את היד, אמרתי לו, אני יוסי. הוא אמר לק, אמרתי לו, תבוא לשחק יום רביעי כדורגל פה במעגן. הוא בעצם יש לו מעבר לדבר הבסיסי, והוא גם נכון, יש לו תנועה נכון מבחינת תנועה ללא כדור. עם הכדור יש לו טכניקה נהדרת. למד את המנטליות הישראלית של הכדורגל. כלומר? הרבה צעקות, כללות. משהו בסגנון הזה, הצגות. הצגות בעיקר. אף פעם לא קל להשתלב במקום חדש, בטח לא כשאתה זר ממדינה אחרת. אמא שלי, אינגריד, הגיעה לקיבוץ הישר מהולנד. בתחושת שליחות היא באה להתנדב ולתת יד בפיתוח הדבר הזה שנקרא קיבוץ. לא עבר הרבה זמן עד שאבא שלי הבחין בה, ומפה לשם היא החליטה להתגייר.
מאז היא חיה בקיבוץ והספיקה לגדל אותי ואת שני אחיי לתפארת מדינת ישראל. הגעתי לקיבוץ בסוף יוני 74, והסיבות היו שפשוט חיפשתי מקום לבלה את החופש. המנהל של הקרן מאוד התרגז עליי, כי זה היה השיא שלה בציע, ואני זוכרת, הוא לקח לי את הקופסה, הוא אומר, מה זה? הוא לקח את זה וזרק את זה על הרצפה, הוא כל כך התרגז עליי. ואני כמעט בכיתי שם ואמרתי לידיד שלי, מה זה? אני באתי מרחוק לעזור פה ואולי נלך מפה, לא, זה היה מאוד לא מוצא חן בעיניי. חברתית זה היה מדהים פה, מדהים, היו מסיבות כל הזמן וריקודים. הייתי אומרת, אני באה מהולנד, כל הדלתות נפתחו, ממש. היה הולנד, כולם אהבו את ההולנדים. הוא התחיל. אתה התחלת. היא מצא חן בעיניי. איך זה התחיל בדיוק אני לא זוכר. אני זוכר שהייתה איזה שדכנית באמצע, עוד איזה מתנדבת מדרום אפריקה. מרל. בשם מרל. כן. שהיא הייתה חברה של אינגריד, והייתה גם אז גם מתנדבת, והיא איכשהו שידחה או עזרה לקשר. הייתה גם אפיזודה שסיפרת על זה? על הכלב? כן. לא. שלחתי לה איזה פתק עם מכתב אהבה עם כלב של... אני שמרתי על הכלב. שכנים שגם היו הולנדים, הכלב היה שלהם. אני שמרתי על הבית שלהם. זוכרת איך קראו לו? מיקה. מדי פעם אפילו אותי באופן אישי שואל איך מצליחים לתקשר עם בחורה כזו או אחרת וזה וזה. כן? אמרתי לו, אז מה אני אעשה את שלו? עוד קצת. רגע, מה, לגבי כאילו בחורות ישראליות כאילו? הוא מאוד מאוד רוצה ישראל, מאוד. כן? הוא מתחתן איתה, וכשאני מדבר איתו על בחורה, אז הוא ישר, עיניים שלו קורנות כמו כן, ממש זוכות. כן, הוא די עצוב לזה שהוא צריך לעזוב עוד מעט. מה שעושים לי, אתה ובון? אני ובועז? בועז אחים. אחות. אחות? איזה יופי. ממש יפה. תראי איזה יפהפייה. ממש. קטנה או גדולה ממך? קטנה או גדולה? לא, קטנה. ממש יפה. איפה אתה? בלי שיער. זה קצר. נחמד. פעם ראיתי שהיינו צריכים, עבדתי אז ברפת, להעביר עגלות לאיזה כלוף או איזה פינה, ועבדנו עם עוד מישהו, ועוד מישהו, הבחור הזה התחיל להגיד לתאילנדי, תאילנדי, לא ככה תאילנדי. מה הבחור הזה, הוא, איך אומרים את זה? נעלב, כמה שהוא נעלב, אז אמרתי לו מיד, אתה לא יכול לדבר ככה איתו, אני בחיים שלי לא הייתי מדברת ככה איתם, אני ממש דיברתי איתם כמו כל אחד רגיל. כן, המעמד אצלנו הוא מאוד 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 מורגש, כאילו הם באים עם זה, עם תרבות כזאת של בעל הבית. מי בעל הבית? אני בעל הבית, אני שלום, זה... לא רוצה בעל הבית, אבל בעל הבית נאמבר 1, בעל הבית הוא נאמבר 1, אני נאמבר 2. הכנסתי אותם הביתה, בשבילם ההורים של הבוס, להיכנס אליו הביתה, והערכתי אותם, ואמא שלי נתנה להם אוכל וחריף וסחוג ומבסוטים עד השמיים, אכלו קוסקוס. ואיך שיצאו, אבא שלי בא לחצה עם את היד, והם ממש קדו ונדון, ואני אומר לו, לא צריך, הוא עושה, לא, בעל הבית, אבא בעל הבית. וזה היה כזה בשבילי, גם לאבא שלי כזה, בושה כזה, כאילו לא, אנחנו לא רגילים. איך הייתם מגיבים אם ג'ודה הייתה יוצאת עם תאילנדי? תשמעי, אני מניח שהתגובה הראשונה, לא יודע, מה את אומרת? היה לי קשה עם זה, אבל אם הייתי רואה שהיא מאושרת עם זה, איתו, באמת אוהבת אותו, אני חושבת הייתי מקבלת את זה.
כן? כן, מסכים. בטוח. שמעתי איזה לפחות 2 סיפורים שאומרים שהם הציצו פה בחלונות של בנות. פה, בקיבוץ? כן, אבל אני לא יודעת אם יש... אם זה נכון. אני כן מפחדת ללכת לישון עם חלון פתוח, אני גם לא... אני מאוד אשים לב מה אני לובשת, ולא... גם יש לי כל מיני סרטים שעוברים לי בראש שלי. אבל קשה לי להאמין. החבר'ה האלה, כמו שאמרנו, עם תרבות קצת שונה, ההתחלה הייתה קצת קשה, היו קצת סיפורים בארץ. מי שזוכר את סיפור החשד או האונס בקיבוץ נען, זה די הדאיג פה את האנשים, גם כל הסיפור שהם אוכלים חיות כמו כלבים וזה. עד כמה שידוע לי באמת, הקטע של הפירוק של הקטע של המיני, נגיד, נמצא קרוב בטבריה. יש שם לדעתי מספיק היצע. ממה שאני מכיר מהחבר'ה שלנו, הם לא מבקרים שם הרבה, אבל אני חושב שאין צורך לפחד במעגן. יש פה מזון בפנים. לא, יש פה מקקים. מה זה? יש פה מקקים. איפה את רואה? תראי שאני אזוז שאני פשוט עושה להם צל והם שחורים. תסתכלי לבפנים, הם לא יקפצו לך, עוד יש רשת. תסתכלי לבפנים. את רואה? אני רואה. אומייגאד. מה יש שם? אומייגאד. יש שם ראש של חזיר. אומייגאד. יואו, פחדתי. פחדתי שזה מה שיהיה שם. כן? למה? למה זה שם? צלם. יש פה מלא ראשים, אומייגאד. למה? אומייגאד, וואי, למה? מה קרה לאוזניים של החזיר הזה? נו, קחו אותם, הם עושים אותם מארוחת צהריים היום. יואו! כן ראינו שלקחו את השיליות של הפרות אחרי המלטה, אבל הם שמו לב שזה לא נבר בתוך הזבל, אז הם לא לקחו את זה. לקחו את זה בעיקר במקומות איפה שהפרה הפילה את זה, למשל במכון חליבה, זה היה לפעמים קורה שפתאום זה ירד לה, אז הם שמו את זה בשקית ניילון ובדלי, ואחר כך הם לקחו את זה הביתה. איך הם אכלו את זה וזהו, אני לא יודעת, אבל זה כמו דליקטס. מכינים, איך קוראים לזה? חגבים מטוגנים או משהו כזה? שהם אוכלים את זה וזה נראה להם כמו צ'יפס. מביאים להם את העופות כדי שהם לא יצודו, כי הציד זה בדיוק כמו הקרב תרנגולות, זה טבוע בהם הציד. כל נושא הציד ודייג, והם... ברגע שאתה מביא להם את זה, או עוזר להם לקנות את זה בזול, את האוכל שלהם, אז הם לא צריכים כבר לצוד. הרבה פנטומימה, ציורים שאני מצייר להם, ומדגים להם פיזית, אם משהו שאני צריך לעשות, אז זה להדגים להם כדי שהם ילמדו, וכשאני מדגים להם, אז אני שואל אותם איך אומרים את זה בתאילנדית, ואני אומר להם איך הם אומרים את זה בעברית, כי הם גם רוצים ללמוד עברית. חלק מהם רוצים ללמוד את השפה. אז נוצר איזה איזושהי שפה משולבת בפנטומימה, אנגלית, תאילנדית ועברית, וגם העברית היא אלגית, היא עברית כמו שהם מדברים, לא כמו שאנחנו מדברים. בוא'נה, ג'ול, אני אומרת שאנחנו נעשה המרה, נהיה מתורגמניות, בא טוב, נראה לי הם עושים מלא כסף. אחרי לא מעט ניסיונות להשיג מתורגמן שלא ירושש את חשבון הבנק שלנו, סוף סוף מצאנו מישהו שבעזרתו נוכל לנהל שיחה עם לק. תגיד לו אם זה לא מפריע לו לספר קצת מה הוא עושה שם. บ้านคุณทำอะไรตอนที่คุณอยู่บ้านแต่ก่อนคุณมาทำงานที่อิสราเอล ที่บ้านตอนเรียนเนี่ยครับ เรียนหนังสือ เรียนหนังสือแล้วก็มีทำนา
ทำงาน แล้วก็มาอิสราเอลทางโทรศัพท์ ทางโทรศัพท์ เดือนหนึ่งก็ประมาณ10 กว่า 10 ครั้งต่อ1 เดือน הוא היה רוצה להישאר פה, או הוא יותר רוצה לחזור לשם? อยากทำงานต่อถ้ามีโอกาสทำงานต่อ4 ปีนี่กลับไปพักได้ไปพักได้30 วัน איך החיים פה, אם טוב לו, גם מעבר לעבודה? คิดว่าดีมากๆแล้วก็เจ้านายจ้างแล้วก็ดีเป็นกันเองช่วยเหลือเก็บใครได้ป่วยมาก็ส่งโรงพยาบาลไปหาหมอหาแพทย์ก็ทุกคนก็สบายใจอยู่รู้คนไทยพวกคนไทยเนี่ยที่ทำงานเนี่ยเขารู้ว่าต่ำอิสราเอลอยู่นั่นแต่คนไทยอยู่ทุกคนรู้หมดแต่ก็มีส่วนน้อยคนอิสราเอลมีส่วนน้อยนี่มันผมไปเล่นไปเตะบอลที่คิบูตแถวๆเนี่ยมีคนอิสราเอลแบบผมlenบอลอยู่ไงโทษนะสิครับทุยโอ้ยไทยแลนด์ดีทำไมผมไม่รู้ว่าทำไม הוא היה שוקל להתחתן עם בחורה ישראלית? ถ้าสมมติว่าอยู่ที่นี่ตลอดน่าจะคิดว่าน่าจะถ้ามีนะ คิดว่าไม่มีหรอกน้อย אני אמרתי לנועה שהיא בטח כתבה שם אוהבת אותך. ขอบคุณครับ טוב? שלום. אני צריכה לאסוף שיער. אולי שיעשה לי עיגול? חזיר? אתה הכנת? מי בישל? גם חזיר. זה חזיר? אני מו. פרה, דגים. זה דג? דג. דג. פיש. מעולה. טעים. טעים. זה חריף, לא? זה בטח ממש חריף. לא, תתאמין את זה קודם. אני עושה עליי ניסיונות. טעים, כן, זה לא קשה. אני את גניה א', גניה ב'. תודה. makan. בני אבטיח. makan. אני מעגן. כן. יהודית. niêm טין. ו? קון. קונג. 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 ו? נאי. נאי. קונג, נאי. ביי. איך? ביי. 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 ו? קיו. קיו טום. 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 ניקניים או לא? יהודית. מה אתם עושים ככה? איפה? זה סרט. סרט קולנוע, סינימה, הוליווד. לא הוליווד. כדור הוליווד. זה הוליווד קטן. הוליווד ישראל. הוליווד מעגן. הארוחה הייתה מלאה בטעמים חדשים ומאתגרים, אירוע שלא נשכח לעוד הרבה מאוד זמן. ההיכרות עם לק רק בתחילת דרכה, אבל אין יותר ממה לפחד. לק אמנם בא מתרבות שונה, אך יש בינינו דברים משותפים מעבר למילים. כמו כולנו, גם לק מחפש אהבה, רוצה להקים משפחה ובית במקום שטוב לו, ומי יודע, אולי הוא ימצא דרך להישאר כאן בקיבוץ מעגן לעוד הרבה שנים.
חכי.